לגבי אנשים ונשים שקיבלו היתר מרב שלא לצום, אנחנו יודעים שבמוצאי שבת הנוכחית אי אפשר לעשות הבדלה על כוס יין, עושים רק ברכה על הנר, על כוס יין אי אפשר לעשות מכיוון שצריך לשתות ואנחנו בצום, ולכן עושים את ההבדלה על הכוס של היין רק ביום ראשון בלילה בצאת הצום. אז על מה יעשו האנשים שלא צמים? אנשים שלא צמים צריכים לעשות הבדלה כבר במוצאי שבת, מכיוון שהם צריכים לאכול והאכילה צריכה הבדלה על הכוס. אז לכן אנשים שקיבלו היתר שלא לצום, אותו דבר ילדים מגיל חינוך ומעלה, אז במוצאי שבת יעשו הבדלה על הנר ויעשו הבדלה על כוס יין, לא עושים ברכה על בשמים, אז יעשו על הנר ועל הכוס יין כדי שיוכלו לאכול ולשתות.